1948, מלחמת העצמאות מותירה אלפי נפגעים בבתי החולים. רבבות העולים המגיעים בשנות ה-50 נשלחים למגורים זמניים, למעברות, לפחונים ולאוהלים. סביבה ירודה מבחינת ההיגיינה והתברואה. ישראל הצעירה חייבת לתת מענה מיידי כדי למנוע סכנות. מערכת הבריאות נקראת לדגל. 50 שנה אחרי, עדכנית, מודרנית ומתקדמת, ניצבת מערכת הבריאות הישראלית בין המדינות המובילות בעולם. רמת כוח האדם וציוד ההייטק החדשני מושכים אליה גם חולים מכל קצות תבל ומן הארצות השכנות. מערכות המיון בבתי החולים, מגן דוד אדום וחיל הרפואה בצה"ל ערוכים מסביב לשעון לקליטת נפגעי טרור, פעולות צבאיות ותאונות. אוי, יופי, יופי. הנה, מזל טוב. לא כל הלידות מתחילות בהיריון טבעי. טובי הגניקולוגים והחוקרים עובדים שנים כדי לעזור לנשים להביא ילדים לעולם. לפני 17 שנה נולדה תינוקת מבחנה ראשונה בישראל, קוראים לה רומי. וואו, שבזכותו אני כאן? פרופסור שלמה משיח סייע לאלפי נשים שלא הצליחו להרות באופן טבעי. זאת הילדה. אורלי הגיעה לאחר 10 הפלות והייתה מיואשת לחלוטין. נקטנו אצלה בטכניקות חדשות ומיוחדות של בירור סיבות העקרות, ובעיקר שיטה חדשה של היסטרוסקופיה. והסתכלנו לתוך הרחם וראינו שיש לה מחיצה שהיא גרמה בעצם להפלות. הסרנו את המחיצה הזאת. אין לי מילים, זה בזכותו שני הילדים המקסימים שלי. הוא האבא של הילדים האלה. קראו לו משיח. ההישגים הגניקולוגיים בתחום המיילדות, ההפריה והפגים מתאפשרים בעיקר הודות למקצועיות הרופאים ולטכנולוגיות קירורגיות חדשניות. עיקרן, החדרת מכשור זעיר באמצעות סיבים אופטיים בלי צורך לבצע ניתוחים. כך יכולים הרופאים לאבחן מומים בעובר ולמנוע מבעוד מועד נכויות אצל ילודים. מחלקת הפגים של בית החולים ליס בתל אביב. עד לפני זמן לא רב, תינוקות כאלה לא שרדו. פגים שמשקלם חצי קילוגרם עד קילוגרם לא החזיקו מעמד. כיום, ב-1998, 60% מהם יחיו. מערכת הבריאות משקיעה משאבים רבים כדי לתת חיים לתינוקות אלה. בתחום ההפריה החוץ-גופית, הדבר הגיע להישגים בלתי רגילים, שבהם למעשה ניתן היום להפרות נשים של גברים שאין בזרמתם ואפילו לא זרעון אחד, על ידי כך שמפיקים זרעונים שלמעשה אינם ברי תנועה. ניתן להפיק אותם מתוך האשך ולהפרות את הביצית ולהביא להיריון וללידה. 22 יחידות להפריה חוץ-גופית פועלות בישראל, מספר חסר תקדים מבחינת גודל האוכלוסייה. שיעור ההצלחה של הפריות חוץ-גופיות עומד על 20%. בוקר טוב. בואי תיכנסי. בוקר טוב לקרן ולי, בוקר טוב לאחות איריס בתחנת טיפת חלב ברמלה, תחנה אחת מעוד 1,000 בכל הארץ. לי מתוקה, בואי תראו, יש לי פה קוביות, בואי נבנה מגדל, בואי. נבנה 1, 2. טיפות חלב הוקמו בארץ ישראל עוד ב-1921 על ידי הנריאטה סולד. ומאז הן מעניקות טיפולי מעקב, איתור ומניעה חינם לתינוקות, לנשים הרות ולאימהות בכל מקום בישראל. סרוליק שומר על כושר, והוא לא לבד. יותר ויותר אנשים ממלאים את מסלולי הריצה, ההליכה ומגרשי המשחקים. הם בוחרים לבצע פעילות כדי להימנע ממחלות ומאשפוז. מערכת הבריאות בישראל מטפחת מודעות לפעילות גופנית ולתזונה נכונה, לסיכון שבשהייה מרובה בשמש וגם טיפול מונע של אחת הסכנות הגדולות ביותר. בישראל, אתם יודעים, כל שנה מתים קרוב ל6,000 איש כתוצאה מעישון סיגריות. 12 שנים אני מעשן קופסה ביום. הגעתי לסדנה הזו לגמרי במקרה. בשבוע השלישי הפסקתי לעשן, היום אני כבר 4 שבועות בלי סיגריות, מרגיש נפלא. איידס, זה הנגיף הקטלני התובע מיליוני קורבנות בעולם. לא בישראל. שיעור החשיפה של הנגיף מגיע ל9 חולים חדשים לכל מיליון נפש. בדיקות נעשות ב8 מרכזים, והמחקר, כמו כאן במרפאה החדשה של בית החולים קפלן, מתקדם ביותר. היום הטיפול המודרני ביותר
ניתן חינם לכל מי שנושא את נגיף האיידס, הוא חלק מסל הבריאות, וכל השירותים הנלווים בסופו של דבר יינתנו במסגרת הכרתה של איידס כמחלה קשה. הטיפול המתקדם בחולי איידס כולל את קוקטייל התרופות החדשות, שעלותו כ-50,000 שקלים למטופל בשנה. כל תרופה חדשה הנמכרת בבתי המרקחת נבדקת ומאושרת. הבדיקות מבוצעות כאן, במכון לביקורת חומרי רפואה של משרד הבריאות בירושלים. כ-400 תכשירים רפואיים מאושרים כאן בכל שנה. מערכת הבריאות בארץ היא מן היעילות והמהירות בעולם המערבי בתחום אישור התרופות. דוקטור גרינפלד, אפשר להתחיל? מערכת הבריאות הישראלית עושה שימוש באמצעים טכנולוגיים מהמתקדמים ביותר בעולם, פרי שיתוף פעולה של תעשיית ההייטק והמחקר הרפואי בישראל. המכשיר הזה כאן מאפשר היום לכירורגים שלנו לנתח ולהוציא בדייקנות גידולים מתוך הראש בזמן אמיתי, תוך שהמנתח רואה בדיוק מה הוא מוציא ולא מאפשר לו להשאיר בתוך הגולגולת אפילו לא פירור של גידול. הרפואה הלא פולשנית העתידית רותמת לשירותה כבר היום קרני אור או קול על מנת להרוס מבנים פתולוגיים בתוך הגוף מבלי שיהיה צורך לחדור לתוך הגוף עם הסכין המסורתי. פותח מכשיר מהפכני שמאפשר להקפיא גידולים בתוך הגוף מבלי שיהיה צורך להוציא את הגידול החוצה. ניתן להגיד בשקט שמציון יוצאת כבר היום תורת הטכנולוגיות העתידית של הרפואה העולמית. והעתיד כבר כאן. יותר מ-30 שנה מבוצעות בישראל השתלות איברים. החלוץ היה דוקטור מוריס לוי, שהשתיל לב חודשים מעטים לאחר השתלת הלב ההיסטורית בדרום אפריקה. הניתוח הזה בעצם נותן תוצאות מאוד דרמטיות. מאדם שהוא מאוד חולה, אתה יכול לקבל אחרי יממה אחת או שתיים, אדם שהוא מאוד בריא. אני שנתיים הייתי עם לב שעמד על הפעימות, על הטיפ-טיפה האחרונה שלו. ופתאום כהרף עין הוחלף לי לב חזק ובריא, המוח לא קולט את זה. יאללה לב, תתחיל לעבוד. בין בני לביני יש קשר שהוא מאוד מיוחד, שהוא לדעתי שונה מקשר של פציינט ורופא. זה קשר שקשה לתאר אותו במילים. זה בזכות האיש הזה אני חי. ואכן, בהשתלות כבד ולב בישראל נרשמו שיעורי הצלחה מן הגבוהים בעולם. יותר אזרחים בישראל תורמים איברים ומאפשרים לרפואה להציל חולים, פגועי כליות, ריאות ולבלב. אמנם שיעור ההשתלות השנה הוכפל, אבל עדיין יש צורך בתרומות איברים. רק ל1.5% מן האוכלוסייה יש כרטיס תורם. בשנים הקרובות ייכנס לשימוש לב מלאכותי שיושתל כולו ויהווה תחליף קבוע ללב האדם, והצפי הוא שגם בשנים הקרובות ניתן יהיה להשתמש באיברים של חזירים טרנסגנים, כלומר איברים שהושתלו בהם גנים של אדם, ובכך נוכל להתגבר על הפער הגדול שקיים כיום בין כמות הממתינים הגדולה של ממתינים להשתלה לבין המספר המצומצם של איברים זמינים להשתלה. עתיד הרפואה הוא בהנדסה הגנטית. מחקר גנטי מעמיק נעשה כיום בישראל, תוצאותיו מיושמות בשטח. בטיפול נגד גידולים סרטניים במוח למשל, מוחדרים לתאי הגידול תאים שמטרתם לשנות את הקוד הגנטי של הגידול הממאיר. כאן בהדסה עין כרם חוקרים את האפשרויות העתידיות הגלומות בהנדסת תאים והשתלתם בגוף האדם כדי לבנות בתוכם איברים שלמים. מערכת הבריאות בישראל הגיעה להישגים אדירים בזכות תשתית טכנולוגית נפלאה ובעיקר בזכות רופאים נפלאים, אחיות, מנהל במשק שעושים יומם ולילה למען החולה. צריך ליצור בארץ הזאת בצורה ברורה והחלטית רפואה שוויונית שהחברה בישראל תוכל ליהנות ממנה ללא אפליה. האהבה של הרופא היא שתיתן את התשובה לחולה יחד עם ההתקדמות הטכנולוגית. אל מול עינינו חייבת לעמוד בעשור הבא החברה בישראל, השוויוניות בה והיכולת לקבל רפואה טובה.
זו מערכת הבריאות, הפוגשת בכל יום מחדש יותר מ-200,000 אזרחים בישראל. רופאים, אחיות, אנשי מנהל ומשק. יותר מ-120,000 עובדים, מתפעלים יותר מ-250 מוסדות אשפוז ומרפאות בכל הארץ. רופא לכל 200 אזרחים. תוחלת חיים מן הגבוהות בעולם, ושיעור תמותת התינוקות מן הנמוכות בעולם. בפתח שנות ה-2000 מוכנה המערכת לקצר את זמן השהות במרפאות, להעניק מרפא בכל מקום, גם בתקשורת ממוחשבת מרחוק. מערכת הבריאות בישראל, העתיד כבר כאן.